ちょっとちょっと待って。Why your ship connection? Ma ma wow. Yes, your ship. תקשיב, אני מעדיף לראות את זה עם סאונד. את הפעלי. אחלה סאונד. תראה איך הוא מחייך פה. ותראו אותו עכשיו. Many angry, much disappointment. וואו. תכף יושידה קם. אתה יודע, הוא הולך ליד הטכנאי של הסאונד. מחזיק אותו ביד אחת, גרל, ואז הוא עושה לו פאק. הם לא יראו אותו בפאק. שמע, הם מזיעים אחי כלפי מעלה. וואי, סתמו לו את הפה עכשיו תוך כדי. אני אוהב פאורפוינט. שינויים מבורך. כן, כן. לכל הפארטי, לא רק לטנקים. כן, אה? אנשים שגל מתנקר להם לא יסבלו. מה? איזה סט מכוער, וואו. מאמן, הם חזרו לרגיל של הווייט מייג'. מה זה הכיפה הזאת? אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוי. ביי סער. ביי סער. נראה עם ניקולאז' רגע. ריפ DPS. What is this? Oh my god. יש לי חום. F's in the chat. סער לא יושן גם היום. לא, במקרה הכנתי אדוויל לידי. חכה. אתו. בוא שוב, בוא. בטרי ברינגרס. תעשה מי מהר, תביא את כולם, תשים לה דורסל ביד ותרשום בטרי. מוחק את ה-ACT. נראה לי מייק צילם את כל הערב והוא הולך לעשות קומפיליישן של סער קומפליינינג. יש. מה, אתה לא תצטרך לעשות DPS יותר, יהיה לך הרבה זמן לזוז. העבירו את כל ה-DPS שלך לטנקים. Prepare for a certain offensive move. מה זה move for? לאן אני אעבור? לפאקינג רוסיה, אני רוצה לי קאסטר! לאן יש לי ללכת? ללקט הסבים! תעשה בטעם דפלת אותם שיש לך זמן, מה? כן, עם האוטו עתק. שקט, שקט, רגע, רגע. אני יכול ללכת לטיול, אני מוצא פרח שחור, אני זוג אותו על הבוס. אז רגע. במקום שיהיה מיין היל ואוף היל, שגם המיין היל לא מרפא הרבה, יש עכשיו שני מיין היל ששניהם ירפאו הרבה? על מה אתה מדבר? יש לי פיזיק. בן סער בולע עוד כדור של אדוויל. אני מיין מן, כי הבן זונה, אני לא רוצה להיות אילה. טוב, אני מחלק את הכסף שלי, מי שרוצה. אתה מבין שאני הולך לרפא אותך אחרי כל האוטו אטאק? כן. בזמן שיש לך שילד וריג'ן. ואתה פול אישפי גם ככה. אס אייז. שנייה, אני מוריד ליינג' 2. בסוף יש מבצע על דה פורסט? אז מה עשה, קלאסיק וואו? אתה מבין למה יצא היום הרחבה של אלדר סקולס? אתה מבין? זה לא אני, זה לא אני. תכף אני את זה. קרואה.
יורד ל-99, אתה ישר. וואי, אני חשבתי לו. ואיפה את זה, אני חשבתי. לא, שרגע, רשום. מה, אבל היה רשום שגיבי, אתם לא... היא אמרה רגע שהם הכניסו את זה בטעות לזה של ההילרים? דינייד. תזרוק אבנים. אני שש שנים זורק אבנים, אני יכול להשתתף באינטיפאדה הבאה. רצו סטון 8. אני רציתי לעשות קעקוע שרשום סטון 5. שרה, קראת את המחברת שלך שם? שם. אתה לא יכול לעשות לי דמג' יותר, אז אני אגיד כמה שמה שבא לי. אוש. אני אפוצץ אתכם במימס עכשיו, כי אין לי יותר מה, אני לא יכול לשמוע גם ככה. עוד יוברים גרב סאונד סאבג' נייס. תראו, פתחו ספוט חדש. אה, בלק מייג', בלק מייג'. אוי, זה גאוני. אולי בלק מייג' יכול לרפא עכשיו אם זה מה שהם עושים. וואו, נשלח את זה לניקולד. מילים. שקט עוד יותר. לא, אין סיכוי לשמוע, אתה דבר. היא אמרה שהילרים לא מדפסים יותר. ואני עוד אני רואה, ואני עוד נותחי לקוח נמד. שבי, בוא רגע, בוא, אני צריך אותך. נו, שרמוטה, מה, שמעת שאני יכול עכשיו לטייל במפה, אתה רוצה שאני אבוא עד אליך? יוקטה, ימת... צריך לראות עכשיו AHD, כן קומבט יותר בשביל הילרוס. מה? טוב, סופי, אני בא לעשות גלאמור, אין לי יותר מה לעשות. תעשה ריפטים בדיאבלו. היא מדברת על הדוטים של הבארד. יש אנשים שיש להם עדיין דוטים. אתה מבין, וי? אבל לי אין דוטים. אני נשבע, 2019-2020. אני לא מפסיק לזרוק אבנים. אני אמצא על מי לזרוק, זה לא מעניין אותי איפה ומתי. Protect could protect everyone except itself. מה שכן, יש לה בטן כאילו חודש 810. 810, אחי. זה ה-DPS שאתה תעשה ברחבה באסר. סער, מה, אולי הם הביאו לך דוטים חזקים יותר שתוכל לזוז בזמן ההיל שאתה רוצה. 810. סער, עזוב, עזוב אותך, אני אומר let's get stoned and forget about it. או ווי. מסכן סער, הוציאו לו את כל ה... הם יראו עוד פעם נראה לי את הסרטון. איך בא לי לראות עוד פעם. הנה, יש שם מנה פורשן על השולחן, תביא לי כמה, יכול להיות שאני אצטרך להשתמש באדרס מעכשיו, כי אין לי מה לעשות עם פאקינג מיינד! שמת לב שאין ווייט מייג' בקבוצה? יש, הנה, יש, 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 היה אותו גם בהתחלה. נפלת, נפלת פה גל. הנה, הוא מרפא, תראה. זונה, די. תראו, מחמח כמו שלי! אהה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 ה
best mouse ever confirmed. כן, אבל אתה לא תצטרך יותר את כל הכפתורים האלה, כי אתה לא עושה יותר דיפים. מה, שר וואו קלאסיק? כן. אז מה, שר מיינקראפט? לא שולל.